בוקר טוב לכולם. לומדים בזוהר הקדוש פרשת וירא, מאמר י"ב. ויקומו משם האנשים. עוד קס"ו. כיוון שנתבשר אברהם ביצחק בלידתו של יצחק, מה כתוב? ויקומו משם האנשים. מי זה האנשים? שלושת המלאכים. וישקיפו על פני סדום. רבי אלעזר אמר בואו ראה, כמה מנהיג הקדוש ברוך הוא את כל הבריות במידת טובו, וכל שכן לאותם ההולכים בדרכיו. זאת אומרת, הוא מנהיג במידת טובו את כולם, כל שכן לאלו שהולכים בדרכיו, שפשוט יש להם יותר השתוות עם מידת טובו, שאפילו בזמן שמבקש לדון העולם, הוא מסבב למי שאוהבו שיזכה באיזה דבר, מטרם שיבוא אותו הדין לעולם, שתהיה לו איזו זכות. קס"ז שלמדנו, בשעה שהקדוש ברוך הוא אוהב את האדם שולח לו מתנה. ומהי המתנה? עני, כדי שיזכה על ידו. זאת אומרת, הרבה פעמים הקדוש ברוך הוא שולח לנו מתנה בכדי שנזכה בזכויות. זה יכול להיות איזשהו עני מגעיל, ודווקא איתו אתה צריך לממש ואהבת לרעך כמוך, או איזה אדם שתוקף אותך, או משהו כזה. בשעה שהקדוש ברוך הוא אוהב את האדם, שולח לו מתנה. ומהי המתנה? עני, כדי שיזכה על ידו. וכיוון שזכה על ידו, הקדוש ברוך הוא ממשיך עליו חוט אחד של חסד, הנמשך מצד ימין, הוא פורס על ראשו ורושם אותו. כדי כאשר יבוא הדין לעולם, ייזהר באותו המחבל מלהזיקו. שנושא עיניו ורואה לאותה הרשימה, אז מסתלק ממנו ונזהר בו. משום זה הקדים לו הקדוש ברוך הוא דבר במה שיזכה לזה. אז זה הפשט הפשוט. שהקדוש ברוך הוא שולח לאדם ניסיון מסוים, דווקא בכדי שיתגבר ויתרגל אהבת הזולת ויתרגל אמונה. ואז אותו אדם על ידי הזכות הזאת, שהוא נדבק בהשם יתברך, והולך בדרך החסד והולך בדרך הישר, דווקא על ידי הזכות הזאת, הוא ניצל מכל כוחות הדין ומצבי הדין. אז כאן כתוב שחוט של חסד נמשך מצד ימין, מהספירות הימניות, ונרשם בו. איפה זה נרשם? נרשם בתת מודע. מורי ורבי זכר צדיק לברכה פירש את הדברים הפוך לגמרי.
בשעה שהקדוש ברוך הוא אוהב את האדם, שולח לו מתנה. מהי המתנה? אני. זאת אומרת, המתנה היא שהאדם יראה שהוא בעצמו עני, ואין לו שום דבר. לא אמונה ולא אהבת הזולת, אין לו כלום. וזאת מתנה גדולה, שאדם יראה שאין לו שום דבר. שאדם יראה את האמת פשוט. דבר מאוד מאוד גדול. מדוע? א', האמת זה דבר מאוד יקר. שמו של הקדוש ברוך הוא אמת. ב', על ידי זה האדם מתמלא בתפילות ובתחנונים להשם, שיעזור לו, שייתן לו כל מילה דמיטב. כשאדם מרגיש שהוא עני, אז יש לו גם הזדמנות ללכת בדרך האמונה. מה האמונה? למרות שמראים לו מהשמיים עד כמה שהוא עני ואין לו שום דבר, בכל אופן צריך להאמין שהקדוש ברוך הוא כל כך גדול, ולכן לא מגיע לו שום דבר לאדם. לא מגיע לי שום דבר. וגם אם האדם מקיים תורה ומצוות בשיא השפלות, בשיא הנמיכות, גם זה נחשב רכוש גדול מאוד. אז דווקא בזמן שהוא רואה שהוא עני ושאין לו כלום, אין לו שום דבר, אז זה מקום להאמין שגם תורה ומצוות בשיא השפלות והנמיכות הם זכייה גדולה, וזו אמת. השיעור לעילוי נשמת אליהו יוסף בן אורחן לאה, ולעילוי נשמת כל חיילי צה"ל שנהרגו על קידוש השם, וכל עם ישראל, אלו שנהרגו על לא עוול בכפם, שיהיה לקידוש, שיהיה לעילוי נשמתם, לקדושת נשמתם. שיילי אברג'יל שואלת, מה החוכמה ללכת למעלה מהדעת כשאני ענייה? מילא כשיש לי על מה לוותר אני מבינה, אבל לעני, על מה יש לו לוותר? על השכל שלו יש לו לוותר. אם מראים לי מן השמיים שאני מכוער ביותר, וכל מה שאני עושה זה הכל על מנת לקבל, והכל בשביל אהבה עצמית, אז אם כן, מה שווים כל התורה והמצוות שלי? השכל שלי אומר, טוב, אם זה המצב, אז מה שווים כל התורה והמצוות? גמרנו, תעזוב את כל התורה והמצוות. אכול ושתו כי מחר נמות. זה מה שהשכל שלי אומר לי. אם אחרי שנים של התעסקות בתורה ומצוות, אתה מגיע למצב שאתה כזה אגואיסט ובהמה נשארת, אז תעזוב את הכל, לפחות תהנה מהחיים בגשמיות, מענייני העולם הזה.
אז צריך ללכת למעלה מהדעת. צריך ללכת למעלה מהשכל. השיעור לרפואתם של כל הפצועים, להרמת קרן ישראל בכל מקום שהוא. אז אני חוזר, עוד קס"ז. בשעה שהקדוש ברוך הוא אוהב את האדם, שולח לו מתנה. מהי המתנה? אני, כדי שיזכה על ידו. זאת אומרת שהאדם רואה את האמת, שהוא אני, שאין בו שום מידה טובה, ואין לו תורה ואין לו מצוות ולא אמונה ולא כלום. כיוון שזכה על ידו, זאת אומרת שהאדם מקבל את זה, והוא מבין שזאת האמת, הקדוש ברוך הוא ממשיך עליו חוט אחד של חסד, הנמשך מצד ימין, הוא פורס על ראשו ורושם אותו. על ראשו הכוונה למעלה מהדעת, מעל הראש, מעל השכל. שכאן ניתנת הזדמנות לאדם ללכת למעלה מהדעת ולהאמין שגם תורה ומצוות בשיא השפלות ובשיא הנמיכות הם שווים יותר מכל העולם הזה. כל כך גדול הקדוש ברוך הוא שגם תורה ומצוות כאלה הם חשובים. וזה ההפך מכל העולם כולו. זאת אומרת, לכל העולם כולו מוכרים בדיוק ההפך. כמה שאתה גדול וכמה שאתה חשוב. שורה אחת בגמרא הורגת מחבל. עוד שורה בגמרא משחררת חטוף. מכניסים את כולם לדמיונות. מה זה דמיונות? מדומיינים כולם לגמרי. כאילו שהעולם עומד עליך, זה צורת חיים שקרית לחלוטין. וכאן זו צורת חיים אמיתית. כדי כאשר יבוא הדין לעולם, ייזהר באותו המחבל. ייזהר באותו המחבל מלהזיקו. שנושא עיניו ורואה לאותה רשימה. מי זה המחבל? הרצון לקבל על מנת לקבל שלו. זה המחבל. המחבל לא יכול להתגבר על אדם שיש לו כזאת רשימה של חסד. זאת אומרת, אדם שהולך באמונה למעלה מהדעת, כזה, הרצון לקבל לא יכול עליו. משום זה הקדים לו הקדוש ברוך הוא דבר במה שיזכה לזה. קס"ח. בואו ראה. כשרצה הקדוש ברוך הוא להביא דין על סדום, זיכה מקודם את אברהם, ושלח לו מתנה, דהיינו ג' המלאכים, שיזכה על ידיהם. מה זאת המתנה הזאת מבחינת פנימיות האדם? ג' קווים. קו ימין ספירת החסד והאהבה, זה מתנה אחת. קו שמאל, קו הגבורה, קו ההתגברות על היצרים והתאוות.
וקו אמצעי זה הסינכרון, החיבור בין שתיהם, בין אהבה ליראה, בין חסדים וגבורות, החיבור שלהם, שהוא נותן את התוצאה הסופית. שלח לו מתנה, דהיינו ג' המלאכים, שיזכה על ידיהם, כדי להציל את לוט בן אחיו משם. זהו שכתוב ויזכור אלוקים את אברהם, וישלח את לוט מתוך ההפכה. ולא כתוב ויזכור את לוט, כי בזכותו של אברהם ניצל. מהו ויזכור? היינו שזכר לו מה שזכה מקודם על ידי אותם ג' מלאכים. זאת אומרת 3 סוגי עבודות. עבודה אחת של הימין, עבודת הרצון להשפיע והאהבה. עבודה שנייה של שמאל, זה העבודה של הביקורת העצמית והגבורה. ועבודה שלישית זה קו אמצעי. כלומר, לא ללכת בימין בלי שמאל, ולא ללכת בשמאל בלי ימין, אלא לחבר את שני ההופכים ביחד, שזאת עבודה הכי גדולה. כי בדרך כלל האדם נוטה ללכת או ימינה או שמאלה, זה הכי קל. מה? זכר זה לשון זכר. שהקדוש ברוך הוא זוכר, ויזכור אלוקים את אברהם, אז זה בחינת זכר. זה אומר שהקדוש ברוך הוא משפיע לאברהם את האור האלוקי, את נוכחות האלוקים, הוא משפיע לו. ועל ידי זה אז לוט ניצל. יש להבין למה צריך בכלל להציל את לוט. לוט הרי נקרא הר עדיתלתיה, ארץ מקוללת. אלא מה? אומר הזוהר שגם בלוט הזה יש ניצוצי אלוקות, שאותם צריך להציל ולשלוף מתוך רשות הסטרא אחרא. כן. כדי להרגיש אני, מוכרח שמקודם היה עשיר. כלומר שהיה לו שכל. ואתה מראים שאין לשכל שלו כלל חשיבות. נכון. תגובה נוספת, הקדוש ברוך הוא אומר שבעל גאווה אינו יכול להיות באותו מקום עם הקדוש ברוך הוא. אז מישהו עני בדעת כן יכול להיות עם הקדוש ברוך הוא, והמחבל לא יפגע בו. יש הרי בראש השנה מלכויות, זיכרונות ושופרות. אז כל העניין הזה זה קטע שלם במוסף של ראש השנה. כל העניין הזה של זיכרונות, ויזכור אלוקים את נוח, זה פשוט הכל כינוי להשפעת השפע. השפעה של חיסרון נקרא נקבה, והשפעה של שפע נקרא זכר. צריך להשפיע על האדם חיסרון, נוקביות, וצריך להשפיע על האדם מילוי על החיסרון.
קס"ט, כאין זה, מי שזוכה בצדקה עם בני אדם בשעה שהדין שורה בעולם, הקדוש ברוך הוא זוכר לו אותו צדקה שעשה. מה זה צדקה? אין הדברים כפשוטם שאדם נותן צדקה. לתת צדקה זה לא דבר קשה. לא קשה. יכול להיות אם אדם אין לו כלום ובכל זאת הוא נותן, אז יש פה קושי. אבל בכל מקום שכתוב צדקה, הכוונה לאמונה. כפי שאומר הפסוק, והאמין בהשם ויחשביה לו צדקה. מדוע האמונה נקראת צדקה? כי הצדקה צריכה להיות באופן כזה של בלי שכל. שאני נותן ואני לא יודע למי, זאת הצדקה המעולה. שאני אתן ואני לא יודע למי, והמקבל לא יודע ממי. כאילו כל העסק הוא נסתר לגמרי. לכן הצדקה זה כינוי לאמונה. זה הכוונה פה. צריכים לדעת שהזוהר הוא לא כפשוטו והוא עמוק מאוד. ובכלל, כאילו כל נקודה היא נקודה של עבודה עצמית. זה לא סיפורי מעשיות, זה כל נקודות של עבודה. ועבודה, הכוונה היא שאדם הולך נגד התוואים שלו, זה נקרא עבודה. שאומרים אמונה זה עבודה, ללכת למעלה מהשכל. ועל כן אפילו בשעה שהדין שורה בעולם, זאת אומרת שיש שליטה של הרצון לקבל על מנת לקבל בעולמו של האדם, הקדוש ברוך הוא זוכר לו את הטוב שעשה וזכה עם בני אדם. מה פה הוא זוכר לו? משפיע לו את שפע האמונה, ועל ידי זה הוא מרים אותו מעל הדין. כמו שאתה אומר, וצדקה תציל ממוות. כל השנוררים מסתובבים בלוויות, ועושים כסף, עושים קופה. וזה הפסוק שהם אומרים, וצדקה תציל ממוות. אם אתה נותן צדקה, אז כבר המוות לא ישלוט עליך. אז ככה כל השנוררים למיניהם מנצלים את הפסוק הזה. אבל באמת הפירוש של הפסוק הוא אחר. מוות זה ניתוק מהבורא. לא מדברים פה על מוות גשמי. וכי יש מי שלא ימות, כולנו נמות. מוות הכוונה ניתוק מהבורא. כפי שחז"ל אומרים, רשעים בחייהם נקראים מתים. מה שהרשעים מגדירים בתור חיים, כלומר סוגים שונים של אהבה עצמית, קיום תורה ומצוות על מנת לקבל, זה מוות. וצדקה תציל ממוות, כלומר אם האדם מתרגל עניין של דמיון מודרך אמוני, לדמיין את גדלות הבורא, ועל ידי זה הוא הולך למעלה מהאינטרסים שלו, זה יציל אותו מהמוות. משום זה הקדים הקדוש ברוך הוא וסיבב לאברהם במה שיזכה על ידו, שיציל בזכותו את לוט, כלומר את ניצוצי האלוקות שיש אפילו אצל לוט. יש לנו פה מישהו בשם שמואל הכהן, שהוא אומר לנו ככה, בשביל למצוא את הבורא שברא את העולם, צריך לעזוב את הבורא שהעולם ברא. עוד פעם. בשביל למצוא את הבורא שברא את העולם, צריך לעזוב את הבורא שהעולם ברא. איזה בורא העולם ברא? האדם. האלוקים שהאדם ברא זה האדם בעצמו. שיילי שואלת איזה סוג של שפע זה חיסרון? שפע לא צריך להיות תענוג? תשובה, צמאה לך נפשי.
נקמה לך בשרי. כשאדם מתגעגע לבורא, זה תענוג גדול. רב צבי כהן אומר, אותך כי עניתני. עניתני מלשון עניות. אני מודה לך שעשית אותי עני. שהראית לי את האמת. ליאת שואלת, איך אדם מת יכול בכלל להתחיל עם אמונה? הרי הוא מת. תשובה, עשה לך רב וקנה לך חבר. אדם שהוא מת, מרגיש מת, צריך להתחבר עם רב ועם קהילה. אין דרך אחרת. זה יכול להרים את האדם ממוות. כי אדם לבדו בודד, הבדידות קשה מאוד מאוד. מאוד קשה. וכשאדם נמצא בחברה טובה של אנשים שמשתדלים להיות טובים ועובדים על עצמם, אז זה נותן תמיכה מאוד גדולה. המשניות הן לא סתם עצות טובות, זה עצות לחיים. עשה לך רב וקנה לך חבר. עוד ק"ע, וישקיפו על פני סדום, ויקומו משם האנשים המלאכים. ג' המלאכים האלו קמו. גם המושג קמו זה מדרגה רוחנית, זה מראה על גדלות. וישקיפו על פני סדום, בואו ראה. ויקומו משם האנשים, היינו מאותה סעודה שהתקין להם אברהם וזכה על ידם. הסעודה הזאת, מה שכתובה בתורה, זה גם הכל סוגים שונים של התגלות המלך. לושי, קחי מהצולת, לושי והסיוגות, ובן הבקר, זה כל זה אורות אלוקיים. אף על פי שמלאכים היו שאינם צריכים לסעודה, כאילו המלאכים באופן כללי נמשכים מבחינת מחזה ולמעלה של כל מדרגה, חבת חגת דקלים, שהם כלים דהשפעה. כל מקום זכה על ידי שמה? שהמשיך להם את האורות. אז אף על פי שהם כלים דהשפעה, מכל מקום האורות עברו על ידם והגיעו גם אליו. ומכל אותו המאכל לא נשאר כלום כדי שאברהם יזכה על ידו, שהרי כתוב ויאכלו, כי באש שלהם נאכל ונשרף. זאת אומרת, הכוונה, הוא כאילו שואל פה, הרי מלאכים זה הכל כלים דהשפעה, חבת חגת דקלים, זה לא כלים דנהי. אז איך הוא המשיך להם מאכל? אז הוא אומר שמהמאכל לא נשאר כלום. מדוע? באש שלהם נאכל ונשרף. אז זה כתוב בבראשית א' עוד פ"ב, כתוב שם שכל אור שמתגלה, אז החלק העליון שלו שנקרא ג' ראשונות, הוא נשרף. זאת אומרת, אדרבה, הכלים העליונים, אם הם יקבלו את האור, אז יהיה אור מאוד מאוד גדול, כי האור הרי מתגלה לפי הכלים. אז לכן הם בעצמם שורפים את האור הזה. כלומר שהם מחלים אותו. הם לא רוצים לקבל את האור הזה, אז הם מחלים אותו. כמו שיש בגשמיות עניין של שריפה, שעל ידי השריפה החומר מתקלה, אז כך גם על ידי הרצון להשפיע שלהם, אז החומר מתקלה, ואי אפשר לקבל את האורות.
אז הוא שואל פה, ואם תאמר קע"א, הרי ג' מלאכים היו, זה אש וזה מים וזה רוח, כי גבריאל אש קו שמאל, לשון התגברות, מיקאל מים זה קו ימין, ורפאל רוח זה קו אמצעי. ואם כן רק גבריאל לבדו היה יכול לשרוף המאכל באישו, איך אתה אומר שכל שלושת המלאכים שרפו? מה שאין כמיכאל ורפאל שאינם אש כלל, אז איך אתה אומר שהם יכולים לשרוף? האש הרי משמעותה גילוי של כוחות כילוי. מאיפה באים כוחות הכליה? מקו שמאל. מהרצון לקבל על מנת לקבל, הכל מתקלה. כאן במקרה הזה מפעילים את הרצון לקבל על מנת לקבל לתיקון. כלומר, בכדי שמה שלא רלוונטי יתקלה. איפה אנחנו רואים כזה דבר בעולם? שמשתמשים בארס של הנחש בכדי לרפות את הנשיכה שלו. הפוך על הפוך. כאילו למעלה מהדעת לגמרי. אתה לוקח את הארס של הנחש בשביל לרפות את נשיכת הנחש. איך יכול להיות דבר כזה? תשובה. הוא משיב. אלא כל אחד ואחד כלול בחברו. ונמצא שכל אחד היה בו אש מים ורוח. נכון שהבחינה הדומיננטית באברהם זה מים, אבל יש בו בעצמו גם אש מים ורוח. אברהם, יצחק ויעקב יש בכל אחד מהם. משום זה כתב על כולם ויאכלו. כי הייתה אש בכל אחד מהם שהמאכל נשרף בו. אין אסיר יכול להתיר עצמו מבית האסורים. נכון, לכן עשה לך רב וקנה לך חבר. כתוב שמלאכים הם בעולם היצירה. עולם היצירה זה וק. וק זה חסדים. עולם היצירה זה זרמפין שעיקרו חסדים. כאין זה, ויחזו את האלוקים ויאכלו וישתו, שהאכילה ודאית אכלו, והיינו שניזונו מזיו השכינה, שזה נבחן להם לאכילה, לא מדובר על אכילה גשמית. אף ויאכלו שבכאן בג' המלאכים, גרמו באכילתם ליזון מאותו צד שאברהם נדבק בו, דיינו ימין שהוא חסדים. כי הרי ג' המלאכים האלו באו לאברהם, אז זה אברהם, יצחק ויעקב שבאברהם. ומשום זה לא השאירו כלום ממה שנתן להם אברהם, כדי להרבות בהמשכת חסדים כמה שאפשר. זאת אומרת, הם לקחו את כל סוגי האוכל שאברהם נתן להם, שהם סוגי מדרגות רוחניות, והם תרגמו את הכל להשבחת החסדים. זאת אומרת, הם שרפו את כל מה ששייך לכלים דקבלה,
והשביחו ופיתחו את כל מה ששייך לכלים דהשפעה. זה הפירוש שהם אכלו. נעמי שואלת מה ההבדל בין מלאכים לשרפים. תשובה, שרפים שייכים לג' ראשונות, שאותם אסור לקבל, לכן צריך לשרוף אותם, ומלאכים שייכים לזין תחתונות, שאותם כן מותר לקבל. אנחנו נסיים כאן, מזמין את כולם להגיע היום לשיעורים בזיכרון ובקריית טבעון. בזיכרון בשעה 5, ברחוב שבי ציון 3, בטבעון ב6:30, רחוב זבולון 9, שניהם זה בתי כנסת. בשעה 9 בערב אני מזמין את כולם מכל הארץ להגיע לסעודת ראש חודש תמוז, כאן בקריית יערים,